ספר שירה שהתפרסם עם בן אדם שאני מכירה לאורך הרבה שנים ועוקבת אחרי ומעריכה כל כך ואני כל כך עם הנכבדים האלה והמדהימים האלה דיברו לפניי ועשו את הניתוחים המאוד מאוד איכותיים לפניי ואני לא צריכה לעשות אותם ואפילו חזרו על כל השירים שאני גם כן רציתי לחזור עליהם, אבל לא צריכה לחזור עליהם משום שכשהוזמנתי אז אני אמרתי דבר אחד, אני מוכנה לבוא ולדבר מהבטן, מהלב, אני לא מנתחת שירים ואני לא מנתחת ספרותית ואני לא יודעת לעשות את הדברים האלה וזה תמיד נראה לי מעט מדי ותמיד נראה לי פשוט מדי מה שיש לי להגיד וכשאני שומעת את האחרים זה פשוט הייתה לי חוויה ממש מפעימה אז אני רוצה להגיד כמה דברים דווקא מהחוויה מהבטן מהחוויה שלי את הספר הזה ואת השירים האלה שחלקם הכרתי קודם וחלקם לא הכרתי קודם ו את כל החוויה הזאת של הקריאה הזאת ביחד. ואני רוצה להתחיל בלהגיד שהספר של ענת בכללותו והשירים בפרט היו לי כל כך חזקים שלפעמים הרגשתי את ממש את דפיקות הלב שלי ועצירת הנשימה שלי כשקראתי. זו הייתה חוויה ממש פיזית, כן? אני קראתי דבר מסוים וככה ממש היה לי מאוד חזק. הם סקרנו אותי נורא. ובכל שורה יותר ויותר דרבנו אותי לקרוא עוד קצת, עוד שיר. תועל לי כבר זמן, אבל רק השיר הבא. טוב, אין לי כבר זמן, באמת אני צריכה ללכת, בסדר, אבל רק עוד דף אחד, רק עוד שיר אחד, וככה מצאתי את עצמי הולכת וגומרת את כל הספר, ואני לא צריכה להגיד לכם, אמרו את זה כבר לפניי, שכל שיר צריך לקרא 3-4, ולפעמים 5 פעמים, כן? וקראתי אל תוך הלילה, 2 בלילה ו-3 בלילה, ולמחרת בבוקר כשקראתי עוד חלק, הכל נראה לי אחרת לגמרי, וכל פעם הייתה לי את אותה חוויה של עצירת הנשמה, הנשימה ודפיקות הלב האלה. הם סקרנו אותי, הם היו כמו חידות מורכבות שיחד יצרו באמת איזו חוויה אסתטית גורפת ממש. אני הגעתי למסקנה שענת לא כותבת שירות. ענת מציירת ומפסלת וצובעת ומלחינה ושרה את השירים שלה. ממש כמו שעושה בחיים עם דברים אחרים, מציירת ומפסלת ושרה ומזמרת, אופרה, דברים אחרים וכולי. וכך הרגשתי בתוך השירים האלה. הרגשתי שכל שיר, אם אני לוקחת ורוצה לצייר אותו, אני יכולה. אם אני לוקחת ורוצה לשים אותו לתוך פסל, לא פשוט, קשה, אבל אפשר. כל דבר היה לו רב ומדיות מאוד מאוד גדולה. וכל שיר בשבילי היה גם חוויה חושית, ממש חוויה חושית. אני נכנסתי לתוך השיר וניסיתי להרגיש מה מרגישים בתוכו, וכמובן שהשיר הראשון של החיבוקים כמו חלבון בתוך חלבון ממש מאפשר את זה, זאת אומרת חוויה של דמיון וחוויה אינטלקטואלית, והייתי החלמון והייתי החלבון והרגשתי את ה... עטיפה של החלבון, והבנתי על מה היא מדברת בזוגיות הזאת, בתחושה הנהדרת הזאת, ורק קיוויתי שהביצה לא תהפוך להיות לביצה קשה. או לחביתה, כן. אבל הרשיתי לעצמי להרגיש שהיא בתוך הקליפה ולא מחוץ עליה, אז חביתה לא הייתה בעיה כזאת. כן. אז יש בשירים רצינות תאומית, ואמרו את זה כבר לפניי, אך גם הומור שממש מפתיע בהתפרצות העדינה שלו הזאת. בגלל היכולת הנדירה של ענת, אני חושבת, לדבר, לחבר דברים שלא שייכים, כאילו, כאילו לא שייכים, כמו בששת שירי החווה שלה. רק הפסקה הזאת של האדם, כן, לא היה
משהו בגן עדן, כאילו, בגן, לא היה מאיפה יקבל ניסיון בעצם, כן. מי חשב על זה? אני אי פעם חשבתי על, על, על אדם וחווה, ואדם שלא היה מאיפה טוב, כי הוא לא היה, ב, לא היה לו ניסיון, כן, או מה... זאת אומרת, דברים שכל פעם קראתי והופתעתי, וקראתי וחייכתי עליהם, ולפעמים חיוך מלא, ולפעמים צחוק מלא, ולפעמים כזה חיוך בזווית הפה, שאומרת, וואלה, חכם. אז הוא לא היה מאב גדול, היה חסר ניסיון, אבל לפחות טעמתי פחות רבים. זה כל כך ענת. אז כמו שיש שירים שדפקו לי ככה בלב, יש כאלה שהעלו גם חיוך בגלל הדימוי, ויש שירים אחרים שרק כאשר הצלחתי להבין את הסופיסטיקציה שלהם, אמרתי לעצמי, וואו, יפה מאוד. באמת מאוד מאוד מיוחד. הרעיון, הדימוי, המטאפורות, הכל. אחרי 3-4 פעמים שקראתי. אז יש הערכה גדולה מאוד בשירים שלה לפרדוקסים, לאבסורדיות של החיים. לעובדה שחוויות קיצוניות וסותרות יכולות לגור בכפיפה אחת, כן? יש את זה בשיר תמנון, יש את זה בשיר אהבה, איזה... אני אפילו סימנתי איזה שני שירים, אמרתי, נשבעתי שאני לא הולך לקרוא שירים, אבל יש איזה משהו שכבר קראתם פה. כן, הגורל. כברק הנמשך לצמרות עצים, כטורף העורב לדם, ככל השאר את גורלו, אוהבת אותך. חשבתי על זה, על איפה הדימוי הזה, אחר כך אמרתי, ברור, הברק שנמשך אל צמרות העצים. זאת אומרת, איזה אנרגיה, איזה שלהוב, איזה אור, איזה אש נמצאת שם, רק אהבה יכולה להיות כזאת שנמשכת לצמרות העצים. ויחד עם זה בכפיפה אחת, הוא נמשך אל צמרות העצים ואז הוא גם שורף.